אבל זה סוד. אל תגלה לאף אחד. זה גזר? נחמד כזה טעים? אני מאוד רוצה גזר נחמד כזה טעים. ביטי, אתה מדבר? לא, אבל אני כן. היי, עידו. שלום, ילדים. מישהו רוצה גזר? כן, דווקא בא לי. חשבתי שהגזרים האלה בשביל פיצי. אנחנו אוכלים אוכל של אוגרים? לא, זה בסדר, זה הגזרים מהארוחה שלי, אבל אני לא אוהב גזר. עידו, כדאי לך לאכול גזר, זה טוב בשבילך, זה אוכל בריא, אוכל שיעזור לך לגדול ולהיות חזק. וכל האנשים בכל העולם צריכים לאכול אוכל בריא. באמת? כמובן. מה? אני אומר שאפילו האיש על הירח צריך לאכול אוכל בריא. על הירח גר לו איש, גר לו איש, גר לו איש. על הירח גר לו איש, וקראו לו ראש פטיש. על הסירים תמיד הקיש, והקיש, והקיש. על הסירים תמיד הקיש, וקראו לו ראש פטיש. השיער שלו מספגטי, ספגטי, ספגטי. השיער שלו מספגטי, וקראו לו ראש פטיש. שתי קציצות במקום עיניים, עיניים, עיניים. שתי קציצות במקום עיניים, וקראו לו ראש פטיש. על הסירים תמיד הקיש, והקיש, והקיש. על הסירים תמיד הקיש, וקראו לו ראש פטיש. והאף שלו גבינה צהובה, גבינה צהובה, גבינה צהובה. והאף שלו גבינה צהובה, וקראו לו ראש פטיש. והתה שלו מפיצה, פיצה, פיצה. והתה שלו מפיצה, וקראו לו ראש פטיש. על הסירים תמיד הקיש, והקיש, והקיש. על הסירים תמיד הקיש, וקראו לו ראש פטיש. על הירח גר לו איש, גר לו איש, גר לו איש. על הירח גר לו איש, וקראו לו ראש פטיש. לא ספגטי ופיצה, אבל זה אוכל בריא? זה יכול להיות, אלא שבשביל להיות בריאים צריכים לאכול כל מיני סוגים של אוכל. בדיוק. ברור, תסתכל, עידו, בוא לכאן. אלה 4 הטבות המזון: לחם ודגנים, בשר וחלבונים, חלב ומוצריו, ופירות וירקות. וואו, תסתכלו כמה דברים טעימים יש לאכול. צריך דינוזאור בשביל לאכול כל כך הרבה. לחם ודגנים זה דברים כמו אורז וקרקרים, ובשר וחלבונים זה דברים כמו דגים ובוטנים וביצים. וואו. חלב ומוצריו זה דברים כמו חמאה וגבינה ויוגורט וגלידה, ויש המון פירות וירקות: תפוחים, תפוזים, בננות, גזר, סלרי ועוד הרבה. וואו, ירקות. הכלל הוא 4 הטבות המזון הטרי בגוף אחד בריא, אז כל יום צריך לנסות לאכול קצת מכל קבוצה. אז ארוחה בריאה יכולה להיות לחם, חמאה, כן. קצת גבינה ומלפפון. כן, בא לי על ארוחה כזאת. אבל מה יקרה אם מישהו יאכל רק דבר אחד כל החיים? או, זה ממש לא רעיון טוב. משהו מוזר עלול לקרות. וואו, כמו מה? אני אספר לכם. היה ילד שאכל רק אטריות. אטריות במטרים, מטרים של אטריות. וכשאמא לא נתנה לו אטריות, הוא היה צורח המון שטויות, עד שהגישה לו צלחת. כן, אם לא היו לו אטריות, הוא היה עושה צרות, בוכה ומתפתל ואומר מילים נוראיות. הוא לא הסכים לאכול סלט, ולא קציצה, ולא פירות, הוא רק אמר להם שלום ולא להתראות. אבל ביום אחד נורא, אחרי שאכל אטריה ועוד אטריה, לא גזרים ולא מלפפונים ולא עגבנייה טריה, הילד הקטן הזה הפך לטריה. אז שלא תעשו טעויות,
כי רק מאטריות אי אפשר לחיות. זה לא באמת יכול לקרות, נכון? לא עידו, זה רק סיפור. אבל זה לא רעיון רע לזכור את כל 4 אבות המזון בכל ארוחה. כן, ואני מכיר דרך משגעת שתעזור לכולנו לזכור. הנה, עכשיו אתם אפילו נראים כמו 4 אבות המזון. אני לחם ודגנים. אני בשר וחלבונים. אני חלב ומוצרי חלב. אני פירות וירקות, ותראו, עוד יש לי גזרים. כשכולכם ביחד, אתם קבוצת המזון הבריא. כן, אנחנו קבוצה. נכון. כשכולנו ביחד... היי חבר'ה, יש לי רעיון, בואו לכאן. בסדר. במטבח שלי החלטתי עם החברים לבשל מרק שיגעון. מרק שיהיו בו המון דברים, כל 4 אבות המזון. ונקרא לו מרק מישמש, והטעם לא יהיה ברור. הוא ייראה קצת משונה, אולי מוזר מאוד, אבל לא יישאר פירור. הכנסנו חלב ושתי לחמניות, ולא שכחנו דג. עם הפרי והירק שנכניס עכשיו, הוא יהיה מרק של חג. ונקרא לו מרק מישמש, והטעם לא יהיה ברור. הוא ייראה קצת משונה, אולי מוזר מאוד, אבל לא יישאר פירור. ערבבנו את הכל, כל המרכיבים, ולא תהיה רעב ולא צמא. אך בינינו זה מפחיד, כי אני צריך לטעום ראשון מרק או משונה. המרק מוכן. ונקרא לו מרק מישמש, והטעם לא יהיה ברור. הוא ייראה קצת משונה, אולי מוזר מאוד, אבל לא יישאר פירור. אז טעמתי טיפ-טיפה, ולהפתעתי זה לא היה מוזר מדי. בעצם התברר שזה היה המרק הכי טוב של חיי. וקראנו לו מרק מישמש, אדוני, והטעם כבר עכשיו ברור. הוא נראה קצת משונה, אולי מוזר מאוד, אבל לא נשאר פירור. אבל לא נשאר פירור. נהדר! איזה מרק מרקיד! לנו יש את המרק הכי טוב בעולם. עכשיו בואו נאכל פרי כמנה אחרונה בריאה. ראיתי קערה של בננות ותפוחים טעימים בדיוק שם. ברני, מה קרה? אני חושב שזאת תעלומה. מישהו אכל את כל התפוחים והבננות. תקשיבו! מה זה? יש רק דרך אחת לברר. נעקוב אחר הצליל, וכך נגלה מי אכל את כל התפוחים והבננות. מי או מה? בואו אחריי. זה בפינת המחסן. ומה שזה לא יהיה, זה מאוד רעב. למה הפחדתם את בובבון? אוי, סליחה, בובבון.